והיבשה, אלה בתי גידול שונים לגמרי. אף על פי כן, צמחי המים זקוקים לאותם הדברים בשביל לעשות פוטוסינתזה וכדי לנשום. בשביל פוטוסינתזה צמח צריך מקור שמש, מים ופחמן דו-חמצני. בשביל לנשום צמח צריך חמצן. בבריכות הפנימיות של האקוספירה וגם בבריכות החיצוניות יש צמחי מים שונים ומגוונים. יש את יקינטון המים, סלוויניה צפה, אלודיה ונערונית מסולסלת. לכל אחד מהם יש מנגנון אחר בשביל להסתגל לסביבה המימית שבה הוא חי. בנות, בואו נסתכל מקרוב על הצמח הנהדר סלוויניה צפה. מה שמיוחד בצמח הזה זה שלא משנה כמה ננסה להרטיב אותו, אנחנו לא נצליח. תנסו. לעלים של הסלוויניה הצפה יש שעריות מיוחדות שהם גידלו, והשעריות האלה בעצם מרחיקות את המים מעלה. אבל גם יש שערות והן כל הזמן נכתבות. נכון, השעריות של הסלוויניה הצפה הן מעט שונות. תנסו להסתכל עליהן באמצעות זכוכית מגדלת, ותגידו לי מה זה מזכיר לכם. כסיף ביצים. נכון, רומי, זה מזכיר בכסיף ביצים. הצורה הזאת של מקציף ביצים היא בעצם צורה שקולט בתוך האוויר. האוויר מונע מהמים לגעת בעלה עצמו, וככה המים לא מטביעים את העלה של הסלוויניה הצפה, והיא יכולה לצוף על פני המים. אז החלטתי שגם אני רוצה שיער שלא נרטב. רומי, סדרי לי בבקשה איזה מקציף ביצים.